אוקיי, שלום לכולם. היום אנחנו נשחק ב-The Impossible Quiz. היום זה יהיה 1 ולא 2 בגלל שראיתי את ההצלחה של הקודם. אני מכיר כמעט את כולם. אוקיי, מה? וואי, אני כבר לא זוכר כלום. אוקיי, ספורט, נובטים, קליק דאנס, Don't touch the blue. An elephant. Cheese. Yes. That one. Food. Yay. And click the smallest. Coach. Horse. H. Bicycle. Yes! Seal. Just one stick. Run. Z. Circulate. Slow! Oi! Ne, non sta nasse. Ma era full. Here we go. Click dance for an elephant. F4, yes. That one. And click the smallest. אני מכיר את זה כי עשיתי די הרבה פעמים, צילמתי סרטונים אבל הם לא יצאו לי טובים אז לא העליתי אותם. אבותו, כתום, ירוקות, צהוב, גול. סיל. ברן. וי. שוקולד. סטנד. סיל. מחנבי. וואי, איזה באסה. וואו. שיט, זה 7. איך התבלבלתי פתאום. אני אעשה סרטון קצר הפעם. That one, 2, 3, and search HORSE 8 by 6. Run. Police. אין לי כוח. No! Two and smaller and third. 4. עשיתי איזה מיליון סרטונים של זה, אני לא יודע למה לא העליתי אותם לערוץ, הייתי צריך למחוק את זה כי היה לי איזה בעיה במחשב. אוקיי, פעם ראשונה שאני פה עם 3 לייז, בלי סטיל. פופופופופ, דקה, נכון? 7, 6,
נו. 5 שניות לחכות ואז גול. וולף. לא. לא! אני לא מאמין. Take the answer. Next question. איזה טעות מטומטמת זה היה. אין. טוב. דרך אגב, מי שאין לו כוח לענות על זה והוא סתם רוצה להראות לחברים שלו כאילו שהוא יצליח להגיע לעמוד טוב, יש מיליון אתרים של צ'יטים לזה שהם פשוט מראים לך את התשובה. כאילו אומרים לך מה צריך לעשות. פעם השתמשתי בזה, עכשיו אני כבר לא. השתמשתי בזה נראה לי לפני... לא יודע. לא רוצה. טוב, אז אני חושב שזהו, מה זה החרצה הזה? טוב, גם סידרתי את המסך לא מזמן, אחרי שנהרס לי משהו במחשב, לא יודע מה זה היה. אז זה הכל היום, נתראה בפרק הבא ויאללה ביי.